שם זה מעבר לנחס. זה גאווה. ממש מעבר, זה קומפלימנטים לגיל. יופי, תודה. אשתי הייתה מאחורי כל הזמן, מדוע? כן, בטוח. אני אגיד לך, אבל להפך. אני הרי כבר בטייסה מזמן, אני כמעט שלא רוצה לעבוד סתם לדברים, רק עם בודו, עם דברים שאני מכיר. ופתאום, כשדיברתי על ההופעה הזאת, הייתי צריך לעבור פשוט הופעה עם אליסה. ואליסה כבר גם בגיל מאוד מבוגר, וקשה לה לנסוע וכל. אז זרקתי סתם, על מה אני אביא את הזה, את התנית הזאת? צילה אמרה, דוואי. ואז נכנסתי ללחץ. כמה שנים אני לוחץ את הרגע. לא, נכנסתי ללחץ. היי, השחר בן שלי עזר לי לעבוד. ומירה אומר, לא רציתי לעבוד, אז למה אתה כל הזמן? אבל זה משהו אחר. זה משהו אחר, נכון? זה משהו משפחתי. אני מקווה שנהנתם. מאוד. מאוד מאוד. חבל רק שלא יהיה יותר. לא, זה מצוין.